אוקיי, אז אנחנו מתחילים, צבי. אז בפודקאסט של היום יש לי את העונג לארח את צבי טלית, חלוץ בתחום האינטרנט עם למעלה מ-25 שנות ניסיון בתעשייה הדיגיטלית. צבי התחיל את המסע הטכנולוגי שלו כבר ב-1983, שקיבל את המחשב הראשון שלו בגיל 8, ומאז הטכנולוגיה היא חלק בלתי נפרד מהחיים שלו. מאז 1998 צבי צבר ניסיון עשיר במגוון תפקידים, כולל פיתוח אתרים, עיתונאות טכנולוגית, עיצוב, יזמות ומומחיות בוורדפרייס. הוא היה בין החלוצים של הבלוגים בישראל עם הצביץ השואג שזכה להמון הכרה. כיום צבי מתמקד בעסק שלו AI for Biz, אתרים חכמים לעסקים חכמים. בשיחה שלנו היום הוא יחלוק איתנו את התובנות שלו מעולם הטכנולוגיה והאינטרנט, והקטע החדש של צבי שזה בינה מלאכותית, ובעצם נלמד קצת מצבי גם קצת על בינה מלאכותית וגם בעצם איך אפשר לשפר את העסק שלנו באמצעות בינה מלאכותית. אז שלום צבי, אני מקווה שאמרתי את הכל. נראה לי שכן, אני נבוך לשמוע בשבחיי. אז קודם כל תודה שהזמנת אותי. כיף גדול, ואני ממש מבסוט יצא לי להכיר את הפרויקט פה, וזה מקסים לגמרי. איפה תרצי שנתחיל? אמרו לי שכאילו כן, להתחיל יש בהכי חזק. שאלות, יש שאלות. אז אני גם חייבת לציין שכשאמרו לי בינה מלאכותית ישר חשבתי עליך, כאילו אם יש כשאני חושבת על המילה בינה מלאכותית זה ישר צבי. אז לפני שכזה תסביר לנו גם קצת על העסק שלך ובאמת תיתן טיפים לבעלי עסקים, אני כן אשמח לשמוע קצת על ההשפעה של בינה מלאכותית, איך אתה רואה את ההשפעה שלה בעשור הקרוב בחיים שלנו, איך היא כבר משנה היום את החיים שלנו ואת עולם התעסוקה. בגדול, אנחנו רק בהתחלה. זה אומנם ענף שתיאורטית היה כבר קיים כמה עשרות שנים, אבל נניח כמשהו שממש קורה, אז אפשר לומר שבעשור האחרון דברים קרו גם באקדמיה, גם בתעשייה, נניח מאחורי הקלעים, לא קראו לזה כל כך AI, אלא קראו לזה Machine Learning וכל מיני דברים שבעצם המכונה למדה. ולצורך העניין להבין מה קורה בעשור או בעשורים הקרובים קשה, מהסיבה הפשוטה שוואלה, אנחנו בחיתולים, קצה הקרחון, כל הסופרלטיבים האלה. אנחנו כן יודעים שיש בעצם שני דברים גדולים שקורים, שאחד מהם זה הבינה המלאכותית, שתכלס הרבה מאוד ממה שאנחנו שומעים כרגע זה הייפ. זה הייפ שהמטרה שלו להביא כסף למניות הטכנולוגיות הספציפיות האלה, ואנשים שעובדים בזה בעשור האחרון, כזה, הדברים שמגיעים לקהל זה דברים שעבדנו עליהם לפני 6-7 שנים. אחלה. That being said, לקהל זה מתחיל להגיע, וזה מתחיל לשנות דברים מאוד מאוד, ולהגיד שאנחנו יודעים לאיזה כיוון זה הולך, זה עוד קטן מאוד, מהסיבה הפשוטה ששימו את הנושא של בינה מלאכותית, תביאו את זה שמתחיל לרקום עור וגידים כל הנושא של מחשוב קוונטי, אז לשים את זה ביחד זה להבין שאנחנו ממש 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 בהתחלה. יש איש מאוד מאוד מעניין שאני אוהב להקשיב לו, ששמו מו גאודט, הוא חוקר מצרי, הוא היה ראש מחלקת, הוא עמד בראש גוגל אקס לאבס כמה שנים, והוא יש לו ספר, יש לו כמה ספרים, אבל בספר של סקרי סמארט הוא מתייחס לזה שבעוד 50 שנה שני אנשים ישבו ליד המדורה ביער. השאלה היא אם הם ידברו אחורה על האוטופיה שנבנתה, שאפשרה להם לשבת ביער בפנן שלהם, או דיסטופיה שהם שם בורחים מהמכונות. אני לא יודע להגיד עדיין. האחריות שלנו בעצם בשנים הקרובות, גם בתור אנשי מקצוע, גם באקדמיה, גם בעסקים, מאוד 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 בנושא של רגולציה וממשלות, זה ללמד את הדבר הזה, כי זה כמו לצורך העניין טודלר או ילד בחטיבת ביניים, הוא סופג.
אנחנו עכשיו על תקן ההורים שלו, מלמדים אותו, אנחנו צריכים ללמד אותו כמו בן אדם. מה שקורה כעת ברשתות החברתיות, הכיתוב וזה, זה לא משהו בתור לימודים. וזה בגדול בינה מלאכותית, כל מה שאני חושב שצריך לשים לב אליו זה איך להשתמש בדבר הזה. בתור אנשי עסקים, מן הסתם, לדעת שזה כלי, וזה כלי אז זהו, מצוין אם יש בו. זה באמת נושא מאוד מאוד גדול, אז כן הייתי שמחה שאולי נתמקד בעולם העסקים, כי אני יודעת שזה המומחיות שלך בשנים האחרונות. בעצם איך אפשר להשתמש בבינה המלאכותית, כמובן שבהיבט החיובי שלה, כן, עם כל המנגנונים שציינת, איך אפשר להשתמש בה בעסק כדי להתייעל ולשפר את העסק.